אי אפשר לקנות במקום שלו בעולמות העליונים. מה זה צועה רותחת? צועה רותחת, תראו מה כתוב בכף הקלע, מה אומר הזוהר, איפה דנים אותם כל המחטיאי הרבים. אל תתלהבו מהזמרים והזמרות, אין להם חיים. מכל הדוגמניות, דוגמנים, כל החרטות האלה, אני שומע אנשים, זה וואו, מתחיל להשתולל כאילו לא יודע מה הוא ראה. מה ראית? טיפה סרוחה מחטית הרבים? מה ראית? מסכנה אומללה נועה קירל? מה, מסכנה, איזה חיים יש לה? מי יודע אם יש לה? רק השם יודע. מי לא תחזור בתשובה והוא רחום לכפר עוון, אין להם חיים, תדעו. 18 מיליון, 10 מיליון, 12, 15, מה זה? יש להם חיים? אין להם חיים, זה הכל סביב הקליפות. ים צער, ים בכי. אני אומר לכם את זה בתור רב, אדם שעומד במקום שמתקשרים אליי. כמה דוגמניות מתקשרות, כמה שחקנים, כמה דוגמנים, גם על זה בוכים דם. שם עדי בשמיים. שם עדי בשמיים. ואיזה פצצות שבאה פצצה? איך כתוב בזוהר? ויציצו כל פועלי אבן. ויציצו כל פועלי אבן, הם צצים. רכבים, ממון, כסף, בתים. הם צצים, אבל מה ההמשך של הפסוק? ישמדם הדעד. עולם שהוא נקרא הדעד נצח, אין להם. אז אל תתפעלו ממי שאין לו עולם הבא. זה אומרת הגמרא, עליונים למטה ותחתונים למעלה. אלה המעמך, אלה הפשוטים הדרווישים. זה המקום שלהם גבוה גבוה. ואלה המפורסמים יהיו למטה למטה, רחמנא ליצלן. כל מי שמחטיא את הרבים אין לו חלק לעולם הבא. ואי אפשר לתאר ולשער את גודל האיסורים, רחמנא ליצלן. רבותיי, זריז, הוא קיבל על עצמו קריאת שמע, אמרנו, משלים את הוידוי כל לילה בלי נדר. בסדר, אחי יקר? סגרנו את הפינה. אני רוצה בלי נדר, אבל עושה, לא בלי נדר, גם הברכה בלי נדר, אתה יודע. פינה קטנה, שייח אבו סעיד.